לקחתי איתי מהלימודים בן גוריון את המשמעות ואת החשיבות של הקהילה. אדם לא מגיע מוואקום והוא לא חוזר אל ואקום. מה שנר לרגליי זה הנושא של החמלה, ועד היום אני חושבת שאני רופאה כזאת, כמו שעיצבו אותי שם. לפעמים הרופאה היא התרופה. זה השילוב הבלתי מנוצח של מקצועיות וחמלה. צניעות והקשבה ורצון לעשות דברים ביחד. לא רוצים להישאר בבעיה, רוצים למצוא את הפתרון. נסתכל על החולה כמכלול, כבן אדם, קודם כל, לפני שאנחנו מסתכלים על המחלה שלו, להקשיב לו. פעולות שאתה עושה כרופא לא משפיעות רק על האדם הספציפי הנקודתי או על איבר שלו, על החברה, אלא גם אימפליקציות שונות על הדברים בסביבה שקשורות לעולם הרפואי ולחבר אותם יחד.